ברוכים הבאים לתוכנית השלישית של הישרדות על הגל. אני גל באום, והיום אני אדבר על פרקים 2 ופרקים 3 של הישרדות תהיה קמרינס, ועל הפרק הראשון של הישרדות תהיה הגאולה. לפני שאני מתחיל לרדת על בן כמו כל שאר העולם, אציין כמה דברים שעלו בפרק. בסך הכל היה פרק לא רע. הבעיה העיקרית בפרק הייתה כל הקטעים שהראו של שבט מריקודו. הריקודים והשירים שלהם לא באמת מעניינים מישהו. חוץ מזה, בפרק אחד הפילו אלינו שני טוויסטים בלי הרבה התראות. פתאום גיא זוארץ מודיע שבן הוא מרגל אצל הצהובים, ופתאום גיא זוארץ מודיע על אי הגלות. חוץ מהמשימה בכלל לא הראו לנו את אי הגלות. הם קרתו ברית, הם תכננו אסטרטגיות משותפות, ניסו להוציא מידע וזה מזה. בסך הכל מדובר בשני מתמודדים, בשני שבטים אחרים, סיטואציה לא רגילה, סיטואציה שכמעט ולא קורית, ודווקא כן היה מעניין לראות מה קורה ביניהם. במקום זה, כמו שאמרתי, התעסקו להראות לנו ריקודים בשבט מריקודו. חוץ מזה, כשהם חזרו לשבטים שלהם, גב הוציא ברזנט חדש ודנדש ממש מתוך התיק שלו. הוא היה אמור לישון בלילה עם יונתן, הלילה שם היה סוער באותו לילה, ונראה לי קצת הגיוני שהם השתמשו בברזנט, לא? מה הקטע? יש לכם ברזנט, תשתמשו בו? לא, הם ישנו שם בגשם והעדיפו לא להשתמש. בואו נשאר שפשוט לא יראו לנו איך הם ישנו, כי התנאים שהם ישנו בהם הם היו קצת יותר מדי טובים. זה האימור שלי. עוד קטע שהיה קצת מסריח היה הקטע שאביב סיפר את הסיפור חיים שלו, הסיפור על אמא שלו. אתם זוכרים את הסיטואציה? אביב יושב שם על החוף ומספר לכל חברי השבט האחרים על אמא שלו שחולה בסרטן. הקטע הזה הוא קטע שהיה הקלטה. זה קטע שאני מאמר שהוא קלט בכלל באולפנים פה בארץ. אתם יכולים לזהות את זה לפי זה שאתם תשמעו את הקול של אביב משתנה פתאום. ברגע שהכל משתנה, אתם גם תשימו לב שלא רואים יותר את אביב. לא רואים את הפה שלו ובכלל לא רואים אותו. כל מה שרואים זה רק את חברי השבט האחרים, מהנהנים עם הראש, ובעצם אתם רואים אותם מאזינים לו. אבל אתם לא יודעים מה הוא אומר להם באמת. כאמור, בשבט מריקודו הראו לנו בעיקר את הריקודים של עירית. שניים שעושים עליי רושם חיובי בשבט הם פנינית ואיגל. נראה שאיגל הצליח לצאת לגמרי מהמצב הלא נעים שהוא היה בו. אני בכלל נהנה לראות אותו משתף פעולה עם השטויות של עירית ויניב, אבל אחר כך בטסטות הוא אומר שבעצם הכל היה הצגה. לפי הפרומו נראה שפנינית יותר מתקשה לעשות את עצמה נהנית מהחבורת דבילים שנמצאת איתה בשבט. אני מאוד מקווה האמת שהיא תסתדר בסוף, כי נכון לעכשיו פנינית היא הפייבוריטית שלי. ודבר אחרון, בקשר לשבט מריקודו, שוב עירית, מתי יפסיקו להראות לנו את עירית מפרסמת את העסק שלה? זה פשוט לא מעניין, וזה בכלל לא לעניין כל הסיפור הזה. אני אעבור לצהובים עם הבנדנות הכתומות, שבט בנאו, ואני אתמקד כמובן בבן. אם יניב היה הבלתי נסבל של הפרק הראשון, אז בן הפך להיות הבלתי נסבל של הפרק השני, ובעצם שני הפרקים האחרונים. הדבר הראשון שהכי מרגיז אותי בבן זה שהוא חתיכת גזען. הוא אשכרה מודה שהוא שונא את אביו מהרגע הראשון, רק בגלל שהוא אשכנזי עם עיניים כחולות. הוא ממש ראה אותו והחליט שהוא שונא אותו. חוץ מזה מדובר בעוד עורך דין טיפש, היה לנו כבר כמה כאלו, ויש לנו עוד אחד. אני לא יודע באיזה מכללת שקר הוא עושה את התואר שלו, האמת זה לא באמת חשוב, מבחינתי שיעשה את זה באוניברסיטה הכי יוקרתית בעולם. הבן אדם פשוט טיפש, והוא חי בסרט שזה שהוא סטודנט למשפטים, זה אומר שהוא חכם. זה כל הקטעי קיפוח האלו שלו, זה פשוט לא נעים לראות את זה. האיומי תביעה שהוא לא מפסיק לאיים על אביו, זה גם כן מביא לי את הסעיף. אתה רוצה לתבוע, אז תלך לים, תתבע בשקט, עזוב אותנו. הבן אדם, האמת, התחיל, זה היה נראה בהתחלה איכשהו אולי בסדר, הוא החליט לעשות מהלכים סטייל אופיר דלל בעונה שנייה, אבל הבעיה הייתה שהוא פשוט לא הרפא. זאת אומרת, כל מה שהוא היה צריך לעשות זה בעצם ללכת למורל ולהגיד לה, אביב אמר שאת מדופתמת,
וזהו, לא צריך להמשיך אחר כך. יכול להיות שזה לא היה בסוף גורר הדחה של אביו, אבל זה היה מחלחל, ובטוח שזה היה משפיע בסופו של דבר, באיזשהו שלב על הדחה, על זה שאביו יודח. אבל בן פשוט היה ממש לחוץ, הוא רצה עכשיו דחוף, צריך להעיף את אביו, והוא פשוט לחץ על הסיפור הזה, ביקש מאביו תתנצל, הוא פשוט לא הפסיק ללחוץ על הסיפור הזה עם זה שהוא קרא לה מטומטמת. אני יודע שבדרך כלל אני אומר שאני בעד אנשים שבאים בשביל לשחק את המשחק, הוא באמת בא בשביל זה, אבל הוא פשוט עושה את זה בצורה איומה ולא חכמה בכלל. בן הצליח לגרור אחריו את מוראל, עופרי ורועי, הם גם אלו שהצביעו לאביו. מוראל, שהוכיחה שהיא מטומטמת, הבינה האמת רגע ממש לפני ההדחה שלה, היא הבינה שהיא בצרות, והיא הבינה שהיא צריכה לחשוף את הסיפור חיים שלה גם כן, אבל זה היה כבר מאוחר מדי. עופרי שיתפה פעולה עם בן ממש, והתחילה לתקוף את אביו. זה נראה ממש משהו ששניהם תכננו ביחד, לפחות ככה אני הבנתי את זה. הייתה לי הרגשה בשלב מסוים שרועי אולי יבין שהוא בצד הלא נכון וישנה את ההצבעה שלו, אבל כנראה שגם שם אין יותר מדי שכל. אני מאמין שאביו היה בסכנה אמיתית. המזל שלו היה שפשוט השבט שלו החליט שרוצים להדיח מתמודדת חלשה ולשמור עליו בשביל להצליח במשימות. אחרת אני די בטוח שהוא היה אף. אחד מהאחראים העיקריים לזה היה כנראה גיורא, לפחות לפי איך שהציגו לנו את זה. מילה אחת שלו, וחצי שבט פתאום הולך אחריו. זה קצת מוזר, כי לפחות לפי מה שהראו לנו, היה נראה שהוא לא ממש מתחבר לשבט ולכל החבר'ה הצעירים, והוא היה נראה קצת מנותק. אבל נראה שיש שם כמה אנשים שדי מעריכים את מה שהוא אומר. לקראת ההמשך, אם ננסה להבין מה קורה בשבט הזה, אז יש לנו את בן, רועי ועופרי שנמצאים בקבוצה אחת. בשלב מסוים גילינו במפתיע שאתי עם יונתן, אולי הם אפילו זוג. יאנה התחברה עם אביו. אולי גם יש חיבור בין הרוסיות, יאנה ויולה. יולה זאת האיש שניצחה את כולם בטיפוס על הגבעה, יאנה זאת המלכת יופי. שתיהן מאוד קשוחות כאלו, הן קצת מזכירות אחת את השנייה, לפחות בינתיים. בסופו של דבר הם הצביעו ביחד, ואם הם אולי, יכול להיות שהן גם הולכות אחרי גיורא. נראה מה קורה שם. טוב, אז חוץ מהעונה הישראלית, יש גם עונה אמריקאית שהתחילה לפני כמה ימים. האמת שגם שם יש טוויסטים, ואפילו הטוויסט העיקרי הוא אי הגאולה, שהוא חיכוי לאי המתים הישראלי. אבל מתברר שגם חיקויים האמריקאים יודעים לעשות יותר טוב מאיתנו. בניגוד לשיטה בארץ שבה לא סיפרו למתמודדים על אי המתים, בארצות הברית על ההתחלה, ממש הדבר הראשון שסיפרו להם, זה שיש אי המתים. עכשיו הם כבר יודעים שאם הם מדיחים מישהו, הוא גם עלול לחזור באיזשהו שלב. בסך הכל הפרק הראשון היה פשוט מעולה, אני ממש נהניתי. לבד המתמודד פיליפ, שהוא ממש מוזר, היה גם מוזר לראות את גדוד הצעירים, שפשוט עשה כל מה שבוסטון רוב אמר להם. היו שתי מתמודדות מבוגרות יחסית שבאו לשחק, אבל המסכנות היו צריכות להתמודד עם איזה פיליפ מוזר ועוד חבורה של צעירים חסרי מוח, הייתי קורא להם. באמת, הם פשוט, זה נראה שהם לא חושבים לבד. בא רוב, אומר להם תעשו ככה וככה, והם עושים כל מה שהוא אומר להם. באופן כללי, אני לא מרוצה מכל הסיפור של פסלוני החסינות. בטח עכשיו שהם בעונות האחרונות הפכו להיות המרכז של העניינים. זה אומנם משהו שצריך להתחשב בו, והוא תמיד גורם לכך שמתעסקים האם לפצל את הקולות ודברים כאלו. אבל לטעמי זה קצת הפך להיות מוגזם, וזה קצת פוגע בכיף של המשחק. אחרי שבעונה הקודמת טענו שיהיה קשה למצוא את הפסלונים, מה שלא היה לגמרי נכון, העונה שוב מישהי מצא את הפסלון אחרי כמה דקות, אחרי שהגיע למחנה ובלי בכלל שום רמז. יהיה מעניין לראות אם בפרק הבא ראסל למצוא פתאום פסלון.
האם זה בעצם אומר שמארגנים לראסל פסלונים בשביל לעזור לו להתקדם? אני לא יודע, אבל בינתיים יש תחושה שראסל ורוב יחזיקו מעמד עוד זמן מה. הם לא יודחו כל כך מהר, לפחות זו התחושה שהם מקבלים בפרק הראשון. זהו, עד כאן התוכנית השלישית של הישרדות על הגל. תודה שהאזנתם. אתם מוזמנים להשאיר תגובות על התוכנית ובכלל. אתם גם מוזמנים לבקר בבלוג שלי, פוסטמאסטר. יש שם הרבה דברים על הישרדות וכל מיני דברים אחרים.